אוקיי, לקראת יום הכיפורים, שהשנה יחול בשבת הקרובה. סליחה, מחר זה שנה להירותה של בימי, אתה יכול להקדיש את השיעור? שיעור יוקדש לעילוי נשמתה של? סולטנה בת שמחה. סולטנה בת שמחה, זכרונה לברכה, שיהיה לעילוי נשמה, נשמתה צרורה בצרור החיים. יום הכיפורים השנה יחול בשבת הקרובה, והמושג, השם יום הכיפורים, יש פסוק, אנחנו נראה אותו בהמשך, כי ביום הזה יכפר עליכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. היום הזה הוא יום של כפרה. המושג כפרה בעברית משמעותו ניקוי. לכפר זה לנקות. וכל המשמעות של היום הזה קשורה לתהליך שלם שאנחנו עוברים אותו בעשרת הימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים. הימים האלה כידוע נקראים עשרת ימי תשובה. בתוך תהליך התשובה, אם צריך להגדיר טיפה מה המשמעות של תשובה, יש דבר שהוא מאוד מאוד יסודי, מאוד חשוב, ואני רוצה לנסות לבאר אותו קצת היום, את המשמעות, את עומק הרעיון של המושג שנקרא וידוי. וידוי. ביום הכיפורים, למי שזוכר, אנחנו מתפללים חמש תפילות. בליל יום הכיפורים בערב, תפילת ערבית, ובמהלך היום יש ארבע תפילות, שזה שחרית, מוסף, כמו שיש בכל שבת ויום טוב, אבל יש לנו אחרי תפילת המנחה, שגם היא משותפת לשבתות וימים טובים, ואפילו לימים רגילים, את תפילת הנעילה. תפילת הנעילה היא ייחודית ליום הכיפורים. בכל חמשת התפילות האלה, אנחנו אומרים וידוי. והוידוי הוא למעשה כפול. יש את הוידוי שאומרים בתפילת הלחש, ויש אחרי זה את הוידוי שאומר שליח הציבור יחד עם כולם. ולכן בסך הכל של הוידויים שאומרים ביום הכיפורים זה עשרה וידויים. יש חמש תפילות, עשרה וידויים, למרות שבתפילת ערבית אין חזרת השעץ, אבל מי שיודע במנחה שלפני יום הכיפורים, לפני שאוכלים סעודה מפסקת, גם כן אומרים את הוידוי, וביחד זה מצטרף לעשרה וידויים. עכשיו, הוידוי הזה הוא דבר מאוד עמוק, גם באספקט הפילוסופי-פסיכולוגי שלו, וגם במשמעות הרוחנית שלו, תורנית, ועל זה אני הייתי רוצה לנסות טיפה לדבר היום, עד כמה שיתאפשר. בואו נראה קודם כל שעניין הוידוי בפני עצמו הוא אחת מתרי"ג המצוות בתורה. אחת מתרי"ג המצוות בתורה זה עצם עניין הוידוי. כאילו, אנשים חושבים שהוידוי הוא דבר שנלווה לתשובה. כשעושים תשובה, אז יש גם וידוי. בואו נראה את לשון הרמב״ם בספר המצוות. הרמב״ם כתב ספר שנקרא ספר המצוות, שבו הוא מקטלג את תרי"ג המצוות. הוא מחלק את זה לשני חלקים, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, והוא מונה את המצוות לפי סדר. המצווה ה-73, עין ג' זו... זו המצווה שנקראת וידוי. בואו נראה. לשון הרמב״ם. מצווה עין ג' היא שציוונו להתוודות על העוונות והחטאים שחטאנו לפני האל ולומר אותם עם התשובה. וזהו הוידוי. וכוונתו שיאמר, אנא השם חטאתי, עוויתי ופשעתי כך וכך. כלומר, כך וכך זה להזכיר על מה האדם מתוודה, הוא צריך לפרט את הדברים. ויעריך המאמר, ויבקש המחילה בזה העניין לפי צחות לשונו. עכשיו, הוא מעריך שם בהמשך, ובסיכום הדברים הוא אומר כך, כי הוידוי מצווה בפני עצמה, וחובה לחוטא על איזה חטא שחטא, בין בארץ ובין בחוץ לארץ, בין הביא קורבן, בין לא הביא קורבן, חייב להתוודות, כמו שנאמר, והתוודו את חטאתם. ומכל מה שהרמב"ם כאן אומר, אני הייתי רוצה רק להתייחס לעניין הזה שמדובר פה במצווה בפני עצמה. הוידוי הוא מצווה בפני עצמה. המקור של הדברים זה הפסוקים האלה בספר במדבר. וידבר השם אל משה לאמור, דבר בני ישראל, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם, למעול מעל בהשם ואשמה הנפש היו. והתוודו את חטאתם אשר עשו, וכאן כתוב עניין הוידוי, כמו שהרמב"ם אומר, כמו שאמרו, והתוודו את חטאתם. הוידוי על החטא.
אז המקום, המקום בתורה שבו זה כתוב, זה כאן בספר במדבר, שצריך להתוודע על כל חטא. כמו שהרמב"ם אומר, חובה לחוטא על איזה חטא שחטא. כן? עכשיו, צריך להבין למה צריך להתוודות, מה המשמעות של זה. נראה קודם כל אולי את הוידוי עצמו, כמו שהוא מופיע ברוב הסידורים. יש גם בעניין הזה נוסחות שונות קצת, ככה. סליחה. כן. אולי יש איזה חטאים שללא כוונה וזה היה חטא? הכל, הכל. נדבר על הכל. לאט לאט. בואו נראה את הוידוי כמו שהוא מופיע בסידורים השונים. כלומר, זה נוסח אחד, אבל בסך הכל הבסיס מופיע בכל הסידורים. נראה את זה. אנא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו ואל תתעלה מלכנו מתחילתנו, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף, לומר לפניך השם אלוהינו ולאבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. אבל חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. הדבר הראשון שכדאי לציין כאן, זה ההצהרה שאנחנו לא מתכחשים לחטא. זאת אומרת, לפני שמתוודים על מה החטא, הנטייה הטבעית, בואו נזכור, של כל אדם, באופן בסיסי, מבחינה אישית, באופן כללי בעולם, זה תמיד להדוף מעליו כל האשמה. כשמישהו מאשים אותו שהוא לא בסדר, אוטומטית האדם מרגיש שהוא צריך להגיד אני כן בסדר, והוא הודף את המתקפה, אפילו אם הוא יודע שהיא מוצדקת. כלומר, אם מישהו מבקר אותו, הוא הודף כל ביקורת. האינסטינקט של האדם זה לא להציג את עצמו בתור אשם, גם אם הוא אשם, גם אם הוא אשם. והדבר הראשון שאנחנו עושים בוידוי, זה אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, אנחנו לא שם, אנחנו לא מתכחשים. אין לנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. וזה כבר, זה כבר שלב מאוד משמעותי, זאת אומרת, זה כבר, זה פועל לגמרי הפוך מהאינסטינקט של האדם. האדם הוא תמיד צודק, הוא תמיד בסדר. אף פעם לא קורה שהוא לא בסדר, וכשמאשימים אותו בזה שהוא לא בסדר, אוטומטית הוא, הוא טוען שהוא בסדר. עכשיו אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, אנחנו לא משחקים את המשחק הזה, אנחנו יודעים שאנחנו לא בסדר. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ולכן אם אני מכיר בזה שאני לא מושלם, ואני לא התנהגתי נכון, אני קודם כל מצהיר את זה. עכשיו, אחרי שאני אומר, אני לא מתכחש לזה שאני לא בסדר, אנחנו עכשיו מביאים פה רשימה שלמה של דברים שאם תשימו לב הם מסודרים לפי א' ב', כן, אשמנו, האות א', בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו, מי שישים לב זה לפי א' ב', כאילו בכל אות מא' ב' יש איזה דבר נגטיבי, ואנחנו אומרים שאנחנו עשינו את זה. עכשיו הרבה אנשים יסתכלו על הרשימה הזאת ויגידו, לא עשיתי. מה, כולם עושים? הרי את הנוסח הזה כולם אומרים. הצדיקים והרשעים. האנשים ברמה גבוהה יותר או נמוכה יותר. האדם הכי צדיק בעולם, כן, ביום הכיפורים, אומר שהוא עשה את כל הדברים האלה. תראו מה, גזלנו, תפלנו שקר ומרמה, יעצנו עצות רעות, ניעצנו, נעפנו, אבינו, פשענו, פגענו. כולם, הרבה אנשים יגידו, רגע, זה לא נכון כל הדבר הזה. מה, אנחנו כאלה רעים? אנחנו לא מושלמים, אבל כאלה דברים? אז אני רוצה לבאר פה כמה דברים, כמה דברים. לפני שנראה את כל הרשימה הזאת ומה המשמעות שלה, בואו שימו לב רגע למשהו שהזכרנו אותו המון פעמים, בהרבה מאוד הרצאות, אני אחזור עליו כאן כדי לחדד דבר מאוד חשוב. אין בעברית, כלומר בלשון הקודש, מילים נרדפות. לכל מילה יש הוראה מאוד מדויקת שלמה היא מתכוונת, ואף מילה לא אומרת בדיוק אותו דבר שאומרת מילה אחרת שיוצאת משורש אחר. כאן בוידוי יש את המושגים חטא, עוון ופשע. אבל חטאנו, אבינו, פשענו. אז קודם כל בואו ננסה להבין מה המשמעות של זה. מה זה חטאנו, מה זה אבינו, מה זה פשענו, מה ההבדל בין חטא לבין עוון לבין פשע. אז הגמרא מתייחסת לעניין הזה והגמרא אומרת את ההסבר. בואו שימו לב. גמרא במסכת יומא בדף ל"ו עמוד ב'. עוונות, אלו הזדונות. כלומר, כשאדם עושה במזיד משהו, זה נקרא שהוא עושה עוון. הוא יודע שזה לא בסדר, הוא יודע והוא עושה את זה בכל זאת. זה נקרא עוון. פשע, עכשיו אנחנו לא מביא הראיה לכל דבר, עוונות אלו הזדונות, וכן הוא אומר, יקראת הנפש ההיא עוונה בה. פשעים,
אלו המרדים. פשע זה יותר חמור מעוון. פשע זה מרד. זאת אומרת, בואו רגע נראה את ה, גם את החטא, ואז נסביר את הכל. פשעים אלו המרדים, וכן הוא אומר מלך מואב פשע בי, ואומר אז תפשע לבנה בעת ההיא. לכל חטאתם אלו השגגות. חטא זה שוגג. אז ההבדל בין חטא לבין עוון לבין פשע, חטא זה בשוגג, עוון זה במזיד, פשע זה מרד, שזה מדרגה יותר גבוהה, יותר חמורה ממזיד. שוגג פרושה של דבר לא שמתי לב, לא ידעתי, לא עשיתי את זה עם כוונת מכוון. מזיד, מזיד, זה מצב שבו, אבון, זה מצב של מזיד, שאני יודע בזמן שאני עושה שזה לא ראוי, זה לא נכון, אני עושה את זה בכל זאת, יש דבר שנקרא, יש דבר שנקרא לתאבון, ויש דבר שנקרא להכעיס. לתאבון הכוונה, זה אסור, אבל זה טעים. אז הפיתוי הוא גורם, אני לא מתגבר על הפיתוי. אני יודע שזה לא נכון, אבל אני לא מתגבר על הפיתוי. למה אני עושה את זה? כי פשוט היה פה פיתוי. להכעיס, אין פה שום פיתוי, אני עושה, אלוקים אמר, אני רוצה לעשות דווקא הפוך כדי למרוד בו, כדי להראות לו שאני לא סופר אותו בתור סמכות. זה נקרא מרד, זה פשע. פשע זה מרד, אבון זה מזיד, חטא זה שוגג. אוקיי? אז זה מה שהגמרא כאן אומרת, וכך היה מתוודא באמת הכהן הגדול, חטאתי, עוויתי ופשעתי לפניך, אני וביתי. אז הסדר הוא, קודם חטא, אחרי זה אבון, אחרי זה פשע, כי קודם מבקשים על הדבר היותר קל, ואחרי זה אנחנו מעיזים קצת יותר ואומרים, אבל גם תמחה לנו על המזיד, ואחרי זה אנחנו מבקשים גם, תמחה לנו גם על המרד, כן? וכן לדוד הוא אומר, חטאנו עם אבותינו, האבינו, הרשענו. אז אתם רואים שפה יש חטא, עוון, והרשעה זה רשע, פשע, מרד. וכן בשלמה הוא אומר, חטאנו והאבינו, רשענו. וכן בדניאל הוא אומר, חטאנו והאבינו והרשענו ומרדנו. זאת אומרת, יש פה הדרגה של דברים, ולכן כשאנחנו חוזרים לוידוי, אז אנחנו אומרים בשלב הראשון, אין לנו על זה פנים מוקשי עורף, לומר שלא חטאנו, חטאנו, אבינו ופשענו. אז זו המשמעות של שלושת הדברים הבסיסיים בוידוי. עכשיו, כאן יש רשימה שלמה, והרשימה הזאת, כמו שאמרנו, היא לא רשימה אינדיבידואלית. הרי כל אדם הוא אדם בפני עצמו, ולכל אדם יש את ה... מעלות שלו ואת החסרונות שלו ודברים שבהם הוא טוב ודברים שיש לו חולשות וחסרונות. ולכן בפשטות היינו מצפים שכל אדם, אדם יודע מה הוא, במה הוא לא בסדר, וביום הכיפורים שידבר באופן פרטי על הבעיות שלו. אנחנו רואים אבל שיש לנו פה וידוי כללי לכל האנשים שכולל את הרשימה של כל האפשרויות, כי בעצם מה כולל הוידוי? רשימת החטאים בוידוי בעצם מהווה את אוסף הנפילות האפשריות שלנו כבני אדם. כל האפשרויות להתנהג לא נכון, כולן נמצאות בתוך הרשימה הזאת. עכשיו, יש אנשים שבאופן ברור יכולים לקחת אחד מהדברים האלה ולומר, בזה אני ממש לא בסדר. אבל לעומת זה, הרבה מאוד דברים אחרים, אתה... זה כתוב, אז אתה אומר, אבל אתה לא ממש מתכוון שבאמת עשית את זה, כי עד כמה שאתה יודע, לא עשית את זה. נכון? בדיוק. עכשיו צריך פה להבין את הנקודה. אני רוצה להסביר בהמשך את האספקט הפסיכולוגי, את המשמעות, למה יש צורך בעניין הוידוי. הוידוי הוא לצורך המתוודה, האדם, לא לצורך אלוקים. אלוקים הרי יודע את הכל. אלוקים הוא כל יכול, הוא יודע הכל. לא צריך להגיד לו, בואי נה, אולי לא יודע, אבל אני חטאתי לך. הוא יודע. מי שצריך את זה, זה האדם. כי האדם קודם כל צריך להודות בפני עצמו שהוא לא בסדר. הדבר, תראו, השלב הראשון לתיקון זה ההודעה שמשהו לא בסדר. כי אם אתה חושב שאתה בסדר, אתה לא תתקן לעולם. זאת אומרת, מי שנמצא בדינייל ואומר, אני מושלם, מעולם לא עשיתי שום דבר רע. הוא לא יעשה שום מאמץ ושום, אין פה שום מהלך להתקדם לתקן, כי מבחינתו אין מה לתקן. ולכן הוידוי בראש ובראשונה בשביל האדם עצמו, מין זיהוי של חולשות שעד היום התכחשתי אליהם או התעצלתי לטפל בהם, ועכשיו אני אומר, אני מודה, זה לא בסדר. בסדר? עכשיו, מה שצריך להבין, שזה בכל הרשימה הזאת, יש רמות שונות.
רמות שונות של אותו דבר עצמו. אני אתן עכשיו דוגמה של משהו שלא מופיע פה ברשימה. ואולי בגלל שהוא לא מופיע פה ברשימה, הוא יכול להיות דוגמה טובה. רצח. רצח זה פשע נורא. בכל העולם. רצח. עכשיו, רוב האנשים בעולם הם לא רוצחים. ברוך השם. כלומר, יש ריבוי מקרי רצח בעולם, רמת הפשיעה עולה, אבל יש הרבה מאוד אנשים בעולם שהם לא רוצחים. עכשיו, מה שצריך להבין, זה שלרצח יש רמות שונות. אני אתן לכם רגע מאמר חז"ל שמופיע בגמרא, שמסביר איך אפשר לרצוח בעדינות. בלי להרגיש שרצחת. בלי לשפוך דם. בלי לכאורה לשפוך דם. אז אני אגיד לכם, כתוב ככה. המלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. המלבין פני חברו ברבים. כי מה זה המלבין פני חברו ברבים? אדם בריא, שהדם זורם טוב בגופו, אז הפנים שלו הם פנים בריאות. כשאדם מחוויר, כתוצאה מאיזו בושה נוראית, מה שקורה זה שהדם כאילו יורד לו מהפנים, ואז הוא מחוויר, הוא נראה כמו מת. וזה נקרא שפיכות דמים. שפיכות דמים כי בעצם לקחת את הדם שלו והורדת... זה רמה מסוימת של רצח. הלבנת פנים, מלבין פני חברו ברבים, והוא גורם לו באמת בושה והוא מחוויר כמו סיד. כלומר, יש פה רמה מסוימת של רצח. ולכן, גם אנשים שאף פעם לא רצחו מישהו עם תת מקלע או עם כלי ירייה או כלי נשק כזה או אחר, אבל לפעמים הם דיברו, אמרו דברים, וזה יכול להיות הלבנת פנים, זה יכול להיות לשון הרע, זה יכול להיות מצב שבו חיסלת למישהו את הקריירה שלו באמירה. יש פה רמות שונות של אותו דבר עצמו, ולכן אני אומר את זה בתור דוגמה. גניבה, גזלנו, גזלה זה. מה זה גזלנו? גזלנו זה לשדות תחנת דלק. אז שוב, דוגמה. השואל שלא מדעת, גזלנו. אדם ששואל כלי משהו של חברו, בלי לבקש ממנו רשות, כאשר הוא יודע, או אומר, הרי אם הוא היה פה והייתי מבקש ממנו, הוא היה נותן לי. אבל הוא לא נמצא פה, והוא לא יודע. אז הכלל הוא שהשואל שלא מדעת, גזלן הוא. כמובן שזו רמה אחרת של גזלה, אבל זה נמצא בתוך הסעיף הזה. ואני נותן את הדברים האלה כדוגמאות. כן, בטח. כי הגזלה מתבצעת בזמן שהפעולה נעשתה, ובזמן שהפעולה אחרי זה הוא יתקן את זה, הוא יגיד לו, תשמע, לקחתי את זה, אתה לא, נכון שלא אכפת לך. גם אם הוא יגיד לו כן, באמת, אבל זה יהיה אחר כך, בזמן שהוא עושה את זה, זה נקרא גזלה. ולכן מה שאני רוצה לומר, זה שבתוך כל אחד מהסעיפים החמורים שמופיעים פה, שלכאורה האדם הפשוט מתבונן בהם בהסתכלות שתחיל ואומר, זה לא שייך אליי, אני לא עשיתי אף פעם דבר כזה, אז זה לא נכון, צריך לבדוק עכשיו את תת הסעיפים, ובתת הסעיפים זה לא נמצא ברמה הזאת, אבל זה נמצא בתוך רמה אחרת בקטגוריה הזאת. ולכן למעשה הוידוי הזה הוא וידוי שהוא מתוקן לכולם. כי עוד פעם, הכלל הוא nobody's perfect. אין אנשים מושלמים. אנשים מושלמים לא קיימים בעולם. מי שמושלם אין לו מה לעשות פה יותר. אנחנו פה רק כי אנחנו לא מושלמים, ואנחנו פה רק כדי לעשות את עצמנו ליותר שלמים ממה שהיינו קודם לכן. זה בעצם כל התכלית של היותנו פה. והואיל וכך, הכלל הוא שאין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין דבר כזה. ולכן כל אחד למעשה עומד פה עכשיו עם אלוקים. וצריך להבין עוד פעם, אנחנו נראה בהמשך, שהווידוי ביהדות, אני מדגיש, הוא וידוי אישי בין האדם לבין האלוקים. על הרקע הזה אני רק, אתם יודעים, אפשר ללמוד ידיעת ההפכים אחת. מתוך הנגטיב אתה יכול ללמוד את הפוזיטיב. הנצרות שלא, אין לה שום דבר מקורי משל עצמה. כל מה שיש לה זה גנבות של רעיונות יהודיים ועיוותם. אז יש איזה מושג מאוד מאוד מפורסם בנצרות שנקרא קונפשן. נכון? הוידוי. הוידוי הזה הוא לא וידוי בכלל. אי אפשר להתוודא בפני אדם. הוידוי הוא בפני האלוקים. רק. הוא וידוי. אנחנו אומרים ביום הכיפורים, ומבלעדיך אין לנו מלך מוכל וסולח. זה אנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים. יש אגב פסוק שעליו הדברים האלה בנויים, פסוק בתהילים, כי עמך הסליחה למען תברא. מכירים את הפסוק הזה? כן. אתם מבינים מה המשמעות שלו? מה הפירוש? כי עמך הסליחה למען תברא. מה פירוש המילה תברא? תברא זה לא עם ב', זה עם ו', תברא.
תף רש וו תף וו רש א תיוורא מה הוראת המילה היום? מישהו יודע? מלשון יראה יראה כי אימך הסליחה למען תיוורא ועדיין מה ההסבר הדבר? מה ההסבר של הדבר? אין שום גורם בעולם שיכול לסלוח אלא רק בורא עולם אף אחד אחר לא יכול לסלוח רק בורא עולם ומכיוון שרק הוא יכול לסלוח, לכן המעמד שלו הוא כזה שכולם מתייראים מפניו, כי רק הוא יכול לסלוח, אף אחד אחר לא יכול לסלוח. הנצרות חטאה לפסוק הזה, בעיוות הזה, בין כל יתר העיוותים של הדברים האחרים שהיא עשתה, שבו הכומר סולח. מי הכומר שיסלח בכלל? למה? הכומר הוא בעצמו יותר טוב? או הוא מדבר... הוא מדבר בשם מי? כאילו הוא מדבר בשם אלוקים, אין דבר כזה. בתורה כולה אין מישהו שמדבר בשם אלוקים והוא בסמכות לסלוח. הסמכות היחידה לסלוח, זה מה שאנחנו רואים. כי אין לנו מלך מוכל וסולח אלא אתה. אלא אתה. רק אלוקים יכולים למחול. עכשיו אני צריך להבין מה פירוש למחול. מה פירוש למחול ולמה באמת אי אפשר למחול ולמה רק אלוקים יכול למחול. נראה את זה בהמשך. אבל בכל מקרה צריך להבין, זאת הנקודה. העניין הוא שאנחנו כדי שנבוא, אנחנו באים לאלוקים ואומרים לו, תראה, יש לנו, אנחנו לא מושלמים. וזה לא קל. עצם האמירה הזאת היא יוצאת דופן, היא בניגוד לטבע האדם. האדם תמיד רוצה להרגיש שהוא בסדר. ולכן, כמו שאמרתי קודם לכם, כשמישהו מאשים אותך במשהו, אוטומטית אתה אומר שאתה בסדר. אתה עכשיו מסביר למה כל העולם השם חוץ ממך. או שאתה עודף את זה בצורה אחרת. מי אתה שתגיד לי? למה אתה יותר טוב? זאת אומרת, אין פה התייחסות עניינית בכלל לשאלה אם זה בסדר או לא בסדר, רק מי אתה שתבקר אותי? במילים אחרות, לאדם יש איזה אינסטינקט להגן על עצמו בכל אופן. תמיד שמאשימים אותו אבל. נכון. פה אף אחד לא מאשים אותו. בטח שקט. אז עכשיו פה בא האדם לאלוקים ואומר לו, אני לא מתכחש, אני לא כזה עז פנים, אני לא כזה אטום לחשוב או לטעון לפניך שאני לא בסדר. אני יודע שאני לא בסדר. עכשיו אני יודע שאני לא בסדר בכל שלושת הדברים האלה, בחטא, דיינו בשוגג, במזיד, ואפילו במרד. אפילו במרד. אני יודע שאני לא בסדר, ועכשיו יש לי פה את כל הרשימה, ועניינה של הרשימה זה כאמור, האדם צריך להבין ולהתבונן בכל אחד מהדברים האלה ולראות באיזה רמה הוא שם. הוא לא גזלן ששודד תחנות דלק, אבל אולי הוא גזלן ברמות אחרות. אז בשביל זה אנחנו צריכים קודם ללמוד. נכון, כל אחד ואחד מאלה, כי רוב האנשים מדקלמים את כל זה. ברור. זה הבעיה בכל התפילה. לא ביום הכיפורים, כל השנה. אנשים מדקלמים, אתם זוכרים, נתנו פה שיעור של שנה שלמה להסביר את כל אחת מהברכות של 18. כמה אנשים לומדים את הדברים האלה לעומק. אבל שוב, אני רוצה עכשיו לא להסביר פרטנית, אלא להסביר את הרעיון. להסביר קודם כל את המשמעות הפילוסופית-פסיכולוגית. של הדברים האלה, של עצם עניין הווידוי. אז קודם כל ביחס לשאלה הזאת, מה כל הרשימה הזאת שייכת לכל אדם? התשובה היא כן, זה בהחלט שייך לכל אדם, ברמות שונות. יש אנשים שממש הדברים האלה הם כפשוטם אצלהם, אבל יש אנשים שברמה של ההסתכלות השטחית, לכאורה זה לא קשור, אבל כשאתה רואה טיפה פנימה, אז אתה רואה מי לא כועס ומי לא מחזב קצת, כן, פה ושם, וכן הלאה. כל אחד ברמה שלו. ובמילים אחרות, אנחנו קודם כל מביאים ואומרים בכל אפשר, תזכרו שוב, כל העניינים האלה, רשימת החטאים בווידוי, מהווה את אוסף הנפילות האפשריות שלנו כבני אדם. וכבני אדם אנחנו חשופים לנפילות, גם אם אנחנו רוצים להיות בסדר, פה ושם אנחנו נופלים. והנפילות האלה הם הדברים שאיתם אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים ואומרים לו, אנחנו יודעים שנפלנו ואנחנו מצטערים על זה, זה כל העניין. אנחנו מצטערים על זה ואנחנו רוצים לא ליפול, רוצים קדימה. ובינתיים מה שכבר עשינו, אז אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא, מה נאמר לפניך יושב מרום, מה נספר לפניך שוכן שחקים, הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע, אתה יודע רזי עולם ותעלומות סתרי כל חי, אתה חופש כל חדרי בטן ורואה פניות ולב, אין כל דבר נעלם ממך ואין נסתר מנגד עיניך. וכלומר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, הרי אין טעם שנכחיש. הרי אתה יודע, למי אני יכול להכחיש? לאדם כמוני. אני יכול להגיד לו, שמע, זה לא היה, האינפורמציה שלך שגויה, אני לא עשיתי את זה. אבל אני לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא את זה. הקדוש ברוך הוא הרי רואה הכל ויודע הכל. ולכן הווידוי הוא לא בשבילו, אלא בשבילנו. כלומר, זה מדרגה אצל האדם שמסוגל להסתכל על עצמו ולבקר את עצמו, ולומר, אני לא בסדר.
ועכשיו אחרי שאני יודע שאני לא בסדר, אני מבקש בסוף, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתמחל לנו את כל החטאותינו, יכפר לנו את כל עוונותינו, ותמחל ותסלח לכל פשעים. קודם רב, זה שכתוב לנו פה בלשון רבים, ועכשיו, כמו שאתה אומר, אני לא רצחתי אף אחד, ולא שפכתי דם ולא שום דבר, אבל אני יכול להגיד, בגלל שכל היהודים הם, מבחינת הנשמה, כולם קשורים אחד לשני, אז אני יכול להגיד שהשני שהוא רצח באמת, אז אני גם בשבילו אני מבקש סליחה. כן, אבל צריך עוד פעם לדעת שאנחנו לא בצורה כזאת, אז אתה יכול להגיד, שמע, אני בסדר, אני לא שייך לכל זה, רק יש כל כך הרבה כאלה שכן עשו את זה, אז אני בשבילי מבקש. אני מבקש בעיקר בראש ובראשונה בשבילי, בתוך הכלל. נכון. בתוך הכלל. כן. אבל עוד פעם, זה לא, אני לא עשיתי, אני כן עשיתי. ברמה כזאת או אחרת, גם אני שייך לסעיף כזה או אחר בתוך העניין. אבל שימו לב שאנחנו לא סתם מתוודים פה, אנחנו מתוודים פה, אנחנו ואבותינו. ואנשי ביתנו. כלומר, אנחנו מדברים על כל הדורות. אנחנו לא מדברים רק על עצמנו. כמו שכתוב בתורה, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. זה כתוב, זה פסוק. והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. כי נזכור עוד פעם, כמו שאמרת, אנחנו עם אחד, ויש לנו גורל משותף. והגורל הזה הוא לא טוב. היום אנחנו בגלות, אנחנו לא במצב הנכון שלנו, וכל זה בגללנו. ומפני חטאינו גלינו מארצנו. חטאינו, הכוונה היא של עם ישראל לדורותיו. אז אני לא עבדתי, אני אישית, אני לא עבדתי עבודה זרה בבית ראשון וגרמתי לזה שהבית יחרב. אבל הואיל ואני שייך לעם, ואני מדבר על הוידוי הוא אנחנו ואבותינו. אז זה נכון, רק זה לא נכון לבוא ולומר, כן, אני בסדר, יש רק מלא פושעים בעם ישראל, בשבילם אני מתוודא. זאת אומרת, זה גם, אבל זה לא רק. זה בראש ובראשונה, קודם כל, אדם צריך להכיר בעצמו את ה... בואו נראה את הדברים להלכה. בגלל, זהו. מכיוון שאנחנו כוללים פה את היחיד עם הציבור. אנחנו כוללים פה את היחיד עם הציבור, אבל כוללים את היחיד. אבל כוללים את היחיד. טוב. עכשיו, בואו נראה רגע את הדברים להלכה. להלכה. בהלכות תשובה אומר הרמב"ם כך. כל מצוות שבתורה, בין עשה, בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהם, בין בזדון, בין בשגגה, כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות. ושימו לב שיש פה שני דברים. את התשובה ואת הוידוי. כי יש אפשרות להתוודות בלי לעשות תשובה. ויש אפשרות לעשות תשובה בלי להתוודות. בשני המקרים זה לא תשובה. צריך את שני הדברים האלה. צריך, כי כמו שנאמר פה קודם לכן, אפשר לדקלם את הדברים, בכלל לא להתכוון אליהם, רק לומר אותם. אז זה וידוי בלי תשובה. וידוי בלי תשובה זה לא... זה טובל ושרץ בידו, נראה את זה בהמשך. תשובה בלי וידוי, זה גם לא טוב, כי יש מצווה בתורה להתוודות. לכן אני מזכיר פה את שני הדברים. כל מצוות שבתורה, בין עשה, בין לא תעשה, בין עבר אדם, אם עבר אדם על אחת מהן, בין בזדון, בין בשגגה. כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא. שנאמר איש או אישה כי יעשו והתוודו את חטאתם אשר עשו. זה וידוי דברים. וידוי זה מצוות עשה. עכשיו, שימו לב, אם אתם זוכרים, בספר המצוות, הוא לא מדבר על הוידוי שיש לנו ביום הכיפורים. אני אחזור רגע לקטע שם. בספר המצוות, כשהרמב״ם כאן מביא את מצווה עין ג', איש הציוונו להתוודות על ההבנות והחטאים ולומר אותם עם התשובה, וזהו הוידוי, וכוונתו, שיאמר, אנא השם חטאתי, עוויתי ופשעתי כך וכך, ויעריך המאמר ויבקש המחילה, וזה העניין לפי צחות לשונו. כלומר, לא לפי הנוסח האחיד, המקובל שנמצא בסידור, עכשיו, פה הוא לא מדבר על יום הכיפורים, הוא מדבר פה על כל השנה. שאדם התעורר, פתאום הוא מבין שהוא נפל יותר מדי, והוא כבר, הוא רוצה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, הגזמתי, אני רוצה... אפשר לעשות תשובה וצריך לעשות תשובה בכל יום בשנה. בכל יום בשנה. כשאדם עושה תשובה על אבון ספציפי, חטא מסוים שהוא עשה, הוא צריך לפרט את החטא. אבל אז הוא צריך לפרט את החטא ולומר את הדברים לפי צחות לשונו. כלומר, מה זה לפי צחות לשונו? עד כמה שהוא מבין שזה היה לו בסדר, הוא צריך לפרט מה הוא עשה, וכמה הוא היה חסר אחריות שהוא עשה את זה, וכמה הוא מתחרט על זה, וכמה הוא לא רוצה יותר לעשות את זה. זה נקרא לפי צחות לשונו, כלומר, לפי הסגנון שלו והנוסח שלו. פה מדובר על וידוי באופן כללי. פה הוא מדבר שוב על זה גם כן, בהלכות תשובה, לא בוידוי של יום הכיפורים, שזה נוסח כללי לכולם, ושוב אומר כאן, וידוי זה מצוות עשה, כיצד מתוודים? אומר, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, ועשיתי כך וכך, והרי ניחמתי ובושתי במעשיי.
ולעולם איני חוזר לדבר זה, וזהו עיקרו של וידוי. וכל המרבה להתוודות ומעריך בעניין זה, הרי זה משובח. תסלח לי, אומר, לעולם איני חוזר לדבר הזה. הלו, למחרת הוא כן חוזר. לא נססר. למה? למה אתה אומר את זה? אנחנו כל שנה חוזרים ואומרים ואומרים ואומרים. אם אנחנו לא חוזרים, לא עושים את זה יותר, אנחנו לא צריכים להגיד יותר. אוקיי, אז בוא, מה שאתה אומר זה נקודה שחשוב להבין אותה ולהבין אותה נכון. עניין התשובה כולל שלושה דברים. יש לי אגב שיעור נוסף בפני עצמו שנקרא תנאי התשובה להסביר מה זה, אבל מכיוון שזה קשור לעניין שאתה מעלה פה עכשיו, אני בכל זאת אזכיר את העיקרון. בתשובה יש שלושה, בעצם ארבעה דברים, רק שלושה רלוונטיים לימינו. תהליך התשובה קודם כל מתחיל מהכרה של האדם שהוא עשה משהו לא טוב. כמו שאמרתי קודם לכם, אם אתה בסדר, אתה לא תתקן כלום. כלומר, אם אתה חושב שאתה בסדר, אז לא, אתה לא, אין לך, אתה לא במהלך בכלל לתקן. התהליך של התשובה זה קודם כל התבוננות, ביקורת של מעשה או מעשים מסוימים שנעשו, הבנה שהם לא נכונים. זאת אומרת, זה השלב הראשון. ההכרה שמשהו פה לא בסדר. עכשיו, אם ההכרה האמיתית, באמת אתה כן עם זה, אז פירושו של דבר שאתה מתחרט שעשית את זה. אם אתה אומר, עשיתי מעשה לא נכון, ככל שאתה מבין שהמעשה יותר לא נכון, ברור לחלוטין שאתה מתחרט שעשית אותו. בסדר? לכן השלב השני אחרי ההכרה זה חרטה על העבר, על הדברים שנעשו. ממילא ההשלכה של זה, כי אם אתה באמת מתחרט, אז עכשיו אתה שואף לא לעשות את זה יותר. זה נקרא קבלה לעתיד. אז קודם כל יש הכרה שמובילה לחרטה על העבר, וקבלה לעתיד לא לחזור על זה. השלב הבא זה וידוי. כי כל הדברים האלה יכולים לעשות במחשבה. התבוננות בדבר מסוים שעשיתי, צער עליו, חרטה עליו, אפילו החלטה בלב לא לעשות את זה יותר. בסדר? זה עוד לא מספיק, אתה צריך להוריד את הדברים לרובד הדיבור, וזה הנושא של הוידוי שעליו אני רוצה לדבר עכשיו, בשיעור הזה. צריך לומר את הדברים בפה, זה לא מספיק במחשבה. בזמן שבית המקדש היה קיים היה עוד דבר, וזה היה צריך להביא קורבן. קורבן חטאת על החטא. בסדר? אבל בימינו יש לנו רק את שלושת הדברים האלה, שזה החרטה, חרטה לעבר, קבלה לעתיד ווידוי. עכשיו, מה זאת אומרת קבלה לעתיד? מה זה קבלה לעתיד? בואו נראה את זה בהמשך, ואז אני אחזור לשאלה שלך. וזה, לבקש סליחה, זה לא כולל אחד מהם? שנייה. לאט לאט. וכן בעלי חטאות והאשמות בעת שמביאים קורבנותיהם על שגלתם או על זדונם, הם מתכפר להם בקורבנם עד שיעשו תשובה ויתוודו וידוי דברים. שנאמר ויתוודה אשר חטא עליה. וכן כל מחויבי מיתות בית דין ומחויבי מלכויות, הם מתכפר להם במידתם או בלקייתם עד שיעשו תשובה ויתוודו. וכן החובל בחברו והמזיק את ממונו, אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו, אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם, לעולם. שנאמר מכל חטאות האדם. עוד רגע. עכשיו, בקשר לעניין הוידוי, בואו נראה רגע שני פסוקים בתנ״ך, אחד בתהילים. דוד המלך. דוד המלך, אני שוב, בלי להיכנס עכשיו ליותר מדי פרטים בעניין הזה, רק צריך לדעת שדוד המלך הוא בעל התשובה הכי גדול שהיה אי פעם בעולם. דוד המלך כמלך ישראל חטא בחטא נוראי, וכשבא אליו נתן הנביא והוכיח אותו בסיפור של כבשת הרש, למי שזוכר, כל הנושא של בת שבע, כן? אז הוא בא אליו וסיפר לו את הסיפור של משל כבשת הרש, והוא שאל לדוד מה אתה אומר, ודוד אמר בן מוות האיש, האיש שגזל את כבשת הרש. אומר לו נתן הנביא, אתה האיש. ואז הוא מספר לו, הוא אומר לו, כל הסיפור של אוריה החיתי ובת שבע. דוד, באותה שנייה, בלי עוד פעם להתנצל ולהגיד לא, ולא התכוונתי, ויש לי סיבות, ואקסקיוז, הוא אמר, חטאתי, באותו רגע. כלומר, הוא הודה, והוא היה בעל תשובה. הוא היה בעל תשובה גדול מאוד. דוד המלך נקרא למואל במקום מסוים בתנ״ך. למואל. למי שהקים עולה של תשובה. דוד המלך הוא בעל תשובה. הוא התוודה מיידית שהוא חטא, ובואו נראה רגע מה אומר דוד באחד מהפסוקים בתהילים. מהפרקים האלה בתהילים, פרק ל"ב, לדוד משכיל,
אשרי נשוי פשע, כסוי חטאה. אשרי אדם לא, לא יחשוב השם לו עוון ואין ברוחו רמייה. כי החרשתי בלו עצמי ושאגתי כל היום. כי יומם ולילה תכבד על הידך נהפך לשדי בחרבוני קיץ צלע. והנה הפסוק. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי. אמרתי, אודה עלי פשעי להשם, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. כלומר, אני מודה על החטא. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי. אני לא ניסיתי להגיד, אני בסדר, אני לא... לא עשיתי. אמרתי, עודה עליו פשעיו. בספר משלי, שלמה המלך, מכסה פשעיו לא יצליח. ומודה ועוזב ירוחם. את הקטע הזה אתם מכירים? מודה ועוזב ירוחם, זה המקור של זה. זה המקור של זה. פרק כ"ח, משלי, פסוק י"ג. מודה ועוזב ירוחם. כלומר, צריך פה שני דברים. את ההודעה ואת עזיבת החטא. הודעה שלא היה בסדר, והחלטה לא לעשות את הדבר יותר. זה בקשר לוידוי. אני אדלג פה רגע כדי להגיע להשיב על השאלה של ג'ק. בואו נראה. הלכה ב', פרק ב', הלכות תשובה. ומהי התשובה? הוא שיעזוב החותך את אור ויסירו ממחשבתו ויגמור בליבו שלא יעשה עוד. זוכרים? מודה ועוזב. הוא צריך קודם כל לעזוב, להפסיק לעשות את מה שהוא עשה. אז לא רק שהוא צריך לעזוב את החטא בפועל, אלא גם להסיר אותו ממחשבתו. כי הרי בכל פעולה יש שני דברים, את המעשה עצמו ואת הכוונה. הכוונה זה המחשבה. אז אדם שזיהה שהוא עשה פעולה לא נכונה, הרי הפעולה הזאת בזמן שהוא עשה אותה הייתה לו כוונה. פעולה לא נכונה הייתה מאחורי הכוונה לא נכונה. בזמן שאדם מצטער עליה, אז הוא משנה את המחשבה שלו, והוא מחליט לא לעשות יותר את הדבר, נכון? אז הוא צריך פה את שני הדברים האלה. מהי התשובה? הוא שיעזוב החותך את אור, ויסירו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשה עוד. שנאמר, יעזוב רשע דרכו. וכן, יתנחם על שעבר. צריך להצטער על העבר, שנאמר, כי אחרי שובי ניחמתי. ויעיד עליו יודע תעלומות, לזה רציתי להגיע, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. שנאמר, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. וצריך להתוודות בשפתה ולומר עניינים אלו שגמר בליבו. אז יש פה את כל שלושת התנאים. חרטה על העבר ועזיבת החטא. חרטה על העבר, עזיבת החטא הכוונה קבלה להבא לא לעשות אותו. ווידוי. ושימו לב רגע כאן, מה פירוש שהוא מקבל על עצמו שלא יעשה עוד? עד כדי כך שהשם צריך להיות עדו. זה נקרא ויעיד עליו יודע תעלומות. שלא ישוב לזה החטא לעולם. עכשיו, התנאי הזה נראה התנאי מדי מחמיר. כי כמו שג'ק שאל פה קודם לכן, מה זאת אומרת? אנחנו כל הזמן מתוודים, וחוזרים אחרי זה בדיוק לאותו דבר עצמו. אז פה צריך להבין, וזו התשובה שהתחלתי קודם, אני רוצה עכשיו להשלים אותה. תשובה אמיתית זה החלטה לא לחזור על זה. עכשיו, אם אדם הוא ריאלי, הוא יודע שבגלל הרגל, ובגלל לחצים חברתיים, ובגלל הרבה מאוד גורמים, במציאות, גם אם אני באמת הגעתי לאיזה מצב של הערה, או מדרגה רוחנית גבוהה, שבה אני באמת, באמת מבין שהדבר הוא לא נכון. האם המדרגה הזאת שעכשיו אני נמצא בה, מבטיחה, נותנת ביטוח לזה שאני לעולם לא אחזור על זה? הרי היו לנו הרבה מצבים בחיים שהתעוררנו פעם, התעוררנו לאיזשהו דבר, רצינו, היינו באיזה היי, ואחרי זה התקררנו. וכשהתקררנו, חזרנו לדברים שבתקופת ההיי שלנו לא היינו עושים אותם אף פעם, נכון? עכשיו, הדבר הזה הוא דבר טבעי. ועל זה בדיוק כתוב, שבע ייפול צדיק וקם. כלומר, זה שיש נפילות, ושזה ריאלי ליפול שוב בהמשך, זאת המציאות. לא צריך לחיות באשליה שהדבר הזה לא קורה ולא יקרה. הוא קורה, והוא יכול לקרות. אבל בזמן שאני נמצא במצב שאני מקבל את ההחלטה, שאני בהייק, כמו שאמרנו, במדרגה הגבוהה, אז אני מקבל על עצמי לא לעשות את זה. אם אני איפול, אז אני איפול. כי כאמור, שבע איפול צדיק וקם. כי מי שנופל ומרגיש טוב עם הנפילה ולא רוצה לקום, אז זה לא אומר שהוא בכלל קיבל על עצמו ברצינות משהו פעם. זה לא היה רציני.
אבל אם אתה נופל וקם, זה אומר שאתה לא אוהב את המצב של הנפילה שאליו נפלת, אלא אתה רוצה לקום ממנו. ולכן ככה, בזמן שאדם מתוודה, עושה תשובה ומתוודה, באותו זמן הוא צריך להיות שלם עם עצמו ולקבל על עצמו, אני לא בונה על זה שאני הולך ליפול מחר. אני לא בונה על זה שאני הולך לעשות את זה מחר, כי יעבור יום כיפור ואני אחזור לסורי. כי אחרת זה בלוף. כלומר, האדם צריך לקבל על עצמו באותו זמן באמת להחזיק את המדרגה הזאת. אם הוא ייפול אחר כך, זה עוד לא מבטל את זה. אבל הקדוש ברוך הוא יודע בזמן שהוא היה במדרגה הזאת שהוא היה אמיתי. זה שהוא ייפול, זה יכול לקרות. זה יכול לקרות, זה כנראה גם יקרה, אבל זה לא דבר שאני לוקח אותו בחשבון כשאני במדרגה, שאני מבין שזה לא יכול ואני מתחרט עליו ואני לא רוצה לעשות את זה שוב. כלומר, כשאני לא רוצה לעשות את זה שוב, אני באמת לא רוצה לעשות את זה שוב. שוב, באמת לא רוצה לעשות את זה שוב. אם זה יקרה, כי אחרי זה אני אפול, נפלתי, התקררתי, זה דבר נוסף. אבל אני לא בונה על זה בזמן שאני... כלומר, לפחות בזמן הזה אתה צריך להיות במדרגה הזאת. זה נקרא שיעיד עליו יודע את האלומות. שהוא אמיתי עם זה שהוא באמת לא רוצה את זה. כן? אבל אם אתה בן אדם שהולך לפי התורה, אז איך אתה יכול לעשות טעויות? מה זאת אומרת? אם אתה הולך לפי החוק הזה, איפה יש מקום לעשות את זה? אתה בן אדם. זה בדיוק העניין, שאתה בן אדם. אתה בן אדם שיודע מה נכון, אבל מכיוון שאתה בן אדם ולא רובוט, תבין, אם אנחנו מחשבים, אז התוכנה אומרת לנו מה לעשות, אנחנו לא יכולים לעשות אחרת, רק מה שהתוכנה אומרת. אבל פה העניין של אדם זה ידיעת האמת, וההבנה שכל הצ'אלנג' שלו, כל האתגר שלו בחיים, זה כשיבואו סיטואציות, יבואו אתגרים, יבואו מצבים, אז תהיה לו מלחמה, האם לעשות מה שהוא יודע שצריך לעשות, או מה שהפיתוי מציע, ומה שהאימפולס מציע, ומה שהלחץ החברתי מציע, והלחץ הזה והאחר. פה בדיוק נמצא האדם. זה בדיוק העניין שהאדם הוא אדם ולא רובוט. הוא לא מחשב. הוא לא מתוכנת. הוא בוחר בזמן אמיתי. ומה שאדם צריך לשאוף כל הזמן, זה קודם כל להיות ריאלי, ולהבין שגם אם עכשיו אתה יודע ואתה נמצא באיזו מדרגה של תובנה מסוימת, הצ'אלנג' הבא נמצא מעבר לפינה, הוא יגיע בעוד דקה, בעוד שתי דקות, בעוד שלוש דקות, לא אחד ולא שניים. אתה כל הזמן במלחמה, לשמור על המדרגה שלך, להוביל ולא להיות נגרר אחרי כל הלחצים האחרים. זה בדיוק כל עניין של האדם. זה אמור לגבי כל האכלנו, בגדנו, גזלנו. אכן, אכן. נכון, נכון. עכשיו בואו תראו דבר מעניין. יום הכיפורים הבסיסי, בא בגלל חטא העגל. עכשיו דיברנו על זה בעבר הרבה פעמים, אני אחזור על זה שוב בקצרה. יום הכיפורים הוא היום שקיבלנו את הלוחות השניים. כאשר סדר הדברים היה, ו' בסיוון היה מעמד הר סיני, ז' בסיוון משה עולה להר 40 יום ו-40 לילה, להוריד את הלוחות, אחרי 40 יום ו-40 לילה הוא יורד, ואז היה חטא העגל ונשברים הלוחות. נשברו הלוחות, נשברו הלוחות הראשונים. כשנשברו הלוחות הראשונים בי"ז בתמוז, פירושו של דבר שמעמד הר סיני מעולם לא הושלם. מעמד הר סיני היה שמיעת עשרת הדיברות בו' בסיוון, ואחרי זה קבלת הדיברות כתובות על לוחות האבן. קבלת הלוחות כתובות על לוחות האבן לא קרתה מעולם בגלל חטא העגל, ולכן לא הושלם מתן תורה. י"ח בתמוז משה דן את עובדי העגל. י"ט בתמוז הוא עולה ל-40 יום ו-40 לילה להתפלל שהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל על חטא העגל. א' ב... אלול, א' באלול הוא עולה להר, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אל היער, וכתבתי עליהם את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. א' באלול הוא עולה ל-40 יום שנגמרים בי' בתשרי, ובי' בתשרי משה יורד עם הלוחות שיש לנו, שזה הלוחות השניים. הלוחות הראשונים נשברו, הלוחות השניים התקבלו, ולכן היום הזה נקבע ליום מחילה. כי ביום הזה יכפר עליכם בגלל חטא העגל. עכשיו, האופן שבו שנעשית הכפרה על חטא העגל קשור לכל הדבר שאנחנו קוראים מדי שנה בשנה אחרי תפילת המוסף, וזה הדבר שנקרא סדר העבודה. סדר העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, שהוא בשם כלל ישראל מבצע בפועל את הכפרה. היום אין לנו בית מקדש, ולכן אין את כל העבודה בפועל, אבל יש אותה, כבר הזכרנו שיש שלושה רבדים שהם מעשה, דיבור ומחשבה. על כל המצוות בתורה כתוב, אלה המצוות אשר אנוכי מצווה אתכם לעשות אותם. תרי"ג המצוות צריכות להתבצע בעשייה.
במקום שאתה לא יכול לבצע אותם, לא כי אתה לא רוצה, אלא כי אתה מנוע, אתה לא יכול. למשל, רבות ממצוות התורה קשורות לבית המקדש, כל נושא של קורבנות. הרבה מאוד מצוות קשורות לקורבן, סוגי הקורבנות, איך מקריבים את הקורבנות, כל זה אנחנו לא יכולים לבצע היום, כי אין לנו בית מקדש, ואי אפשר להקריב קורבנות אלא בבית המקדש, ולכן אי אפשר לקיים את הרבות מן המצוות האלה. איך אנחנו בכל זאת מקיימים אותם? אז כתוב, ונשלמה פרים שפתנו. את אותם פרים שאנחנו לא יכולים להקריב בפועל, אנחנו אומרים, ולכן אומרים את הקורבנות, אמירת הקורבנות, בתפילה. התפילות הן כנגד הקורבנות, אמירת הקורבנות, אפילו את הקטורת, שאין לנו את קורבן הקטורת, שזה קורבן בפני עצמו, יש את פיתום הקטורת. אז אנחנו אומרים את פיתום הקטורת, וזה האמירה, ונשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת ככה, יש מחשבה, יש דיבור ויש מעשה. על כל המצוות צריך בצורה אופטימלית לעשות, בזמן שאתה לא יכול לעשות, רק אם אתה לא יכול לעשות, לא מכיוון שאתה לא רוצה, אלא מכיוון שאתה מנוע, אתה לא יכול, כמו אין לנו בית מקדש, אז אתה יוצא את החובה ברובד הדיבור. כן? האמירה, הוא נשלמה פרים שפתנו, בשפתנו אנחנו משלמים על הפרים, לשלם הכוונה היא להשלים, משלימים את מה שחסר במציאות. אין לנו בית מקדש היום, ולכן עבודת יום הכיפורים שהייתה מבצעת את הכפרה לא יכולה להתבצע. ולכן אנחנו עושים את זה באמירה, וזה הדבר שנקרא סדר העבודה, זה החלק הכי חשוב ביום הכיפורים. זה אמנם מגיע קצת מאוחר, באמצע היום, אחרי תפילת שחרית ואחרי תפילת המוסף. אחרי תפילת המוסף אומרים את סדר העבודה. סדר העבודה של מה היה קורה בבית המקדש, כל הנושא של הסעירים וכו'. נראה את זה עוד מעט. הכהן הגדול היה עושה את הפעולה הזאת. היה עושה את כל העבודה של יום הכיפורים. ובאמת, הדבר החשוב פה הוא העניין של הווידוי של הכהן בשם כלל ישראל. בואו נראה. הלכות תשובה, פרק א' הלכה ב'. שעיר המשתלח, לפי שהוא כפרה על כל ישראל, כהן גדול מתוודה עליו על לשון כל ישראל, שנאמר, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל. כל אדם שעושה תשובה, צריך להתוודות, כמו שאמרנו, לעשות תשובה שכוללת עזיבת החטא, קבלה לעתיד, חרטה לעבר, וידוי. ביום הכיפורים, הכהן הגדול היה מתוודה בשם כלל ישראל. בשם כלל ישראל יעשה וידוי על כלל, בשביל, על כל ההבנות של כלל ישראל. וזה הדבר שאנחנו אומרים בסדר העבודה. אז שעיר המשתלח, לפי שהוא כפרה על כל ישראל, כהן גדול מתוודה עליו על לשון כל ישראל שנאמר, והתוודה עליו את כל ההבנות בני ישראל. הקטע בתורה מופיע כאן, זה בעצם הקטע שאנחנו קוראים ביום הכיפורים בבוקר בקריאת התורה, בפרשת אחרי מות. בואו נראה את זה מהר, כי אני רוצה להתמקד רק בעניין הוידוי. אבל בואו נראה בגדול את כל הפרשה. וידבר השם אל משה אחרי מות של שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות. אחרי שמתו שני בניו, צריך להזהיר אותו, שואיל, והוא מופקד על עניין המשכן והקודש וקודש הקודשים, אסור לו להיכנס לקודש הקודשים בכל עת. זאת אומרת, אסור לו אף פעם להיכנס לקודש הקודשים, אלא רק ביום אחד בשנה, וזה ביום הכיפורים, כן? שלא ייכנס בכל עת, כי בענן הרי על הכפורת, כי שם יש גילוי שכינה וכניסה בזמן לא נכון, בזמן לא מתאים, לא בצורה הנכונה, זה מוות. לכן, עכשיו, מתי כן? לא יבוא בכל עת, אז מתי כן ואיך? בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בין בקר לחטאת ואי לעולם. עכשיו, הוא חייב ללבוש את הבגדים האלה. כתונת בד קודש ילבש, ומכנסי בד יהיו על בשרו, ובבנת בת יחגור, ומצנפת בד יצנוף, בגדי קודש הם ורחץ במים את בשרו ולשם. מדובר פה על ארבעה בגדים. לכהן הגדול בדרך כלל יש שמונה בגדים. אבל שמונת הבגדים שהוא לובש כל השנה הם בגדי זהב, שהם כוללים את הציץ ואת החושן וכן הלאה. כשהוא נכנס לקודש הקודשים, הוא לא נכנס עם בגדי זהב, אלא עם בגדי לבן. ויש רק ארבעה ולא שמונה, ואלה הם. כתונת, מכנסיים, אבנת, ומצנפת. לפני שהוא לובש אותם הוא צריך לטבול. כשכתוב פה ורחץ בשרו במים, הכוונה היא טבילה. עכשיו, כשהוא נכנס לקודש הקודשים הוא צריך, הכניסה לקודש הקודשים כולל בעיקר את הדבר הבא. ומעת לדעת בני ישראל ייקח שני שעירי עזים לחטאת, ואיל אחד לעולה. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ועד ביתו, והוא הולך לכפר בשם על כלל ישראל. קודם כל הוא צריך לדאוג שהוא בעצמו נקי. ולכן הוא צריך קודם כל לכפר על עצמו. על עצמו ועל בני ביתו. ואז, אחרי שהוא מכפר על עצמו ועל בני ביתו, הוא לוקח את שני השעירים והעמיד אותם לפני השם פתח אוהל מועד,
ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד להשם, גורל אחד להזזל, והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל להשם, ועשה הוא חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל להזזל, יועמד חי לפני השם לכפר עליו, ושלח אותו להזזל למדבר, נראה בהמשך עוד מה זה אומר. בכל מקרה, השעיר שנשחט, אחרי שהם טילו עליהם גורלות, אחד מהם נשחט. את הדם של השעיר שנשחט, הוא מכניס פנימה לקודש הקודשים. והקריב אהרון את פרחתת אשר לו, וכיפר בעדו ועד ביתו, ושחט את פרחתת אשר לו, ואז הוא לוקח את הקטורת, ולקח מלוא המחתה, גחלי יש מעל המזבח מלפני השם, ומלוך אופניו קטורת שמים דקה, והביא מבית לפרוכת. מבית לפרוכת הכוונה היא לתוך קודש הקודשים. ונתן את הקטורת על האש לפני השם, כלומר הוא לוקח מחתה עם גחלים, הוא לוקח את הסממני הקטורת ביד, ורק כשהוא נכנס פנימה והוא עומד מול קודש הקודשים, אז הוא שופך את הקטורת על הגחלים, והסממנים האלה כאילו נשרפים ומעלים ריח של קטורת. ריח ש... ריח מאוד מיוחד, מאוד טוב. וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. כלומר, הוא חייב לעשות את הדברים בדיוק לפי ההנחיות האלה, כדי שהוא לא ימות. עכשיו, ולקח מדם הפר ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו. ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת. השעיר שעלה עליו הגורל להשם, עכשיו הוא יוצא, הוא לוקח מדמו ומכניס אותו פנימה אל בית לפרוכת. כלומר, לתוך קודש הקודשים. מה? כן, כן, זה אחת למעלה ושבע למטה, זה. למה? לא עכשיו. ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם. שימו לב, זה מה שהוא עושה את הכפרה. וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. וכל אדם לא יהיה בו אל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו וכיפר בעדו ועד ביתו ועד כל קהל ישראל. הוא מבצע פה את הכפרה באמצעות העניין הזה על כל ישראל. עכשיו, ויצא אל המזבח אשר לפני השם וכיפר עליו ולקח מדם הפר ומדם השעיר ונתן לו קרנות המזבח סביב. זה בחוץ, לא בקודש הקודשים אלא במזבח שנמצא בחוץ. ותיארו וקידשו מטומאות בני ישראל. וחילה מכפר את הקודש ואת אוהל מועד את המזבח והקריב את השעיר החי. וכאן הוא לוקח את השעיר השני שהולך לעזאזל, ושימו לב מה קורה. והקריב את השעיר החי, ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, ואת כל פשעיהם לכל חטאותם. וזה הנוסח של הווידוי שאנחנו אומרים? והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, ואת כל פשעיהם לכל חטאותם. זה הנוסח הזה. כן, כן. שאנחנו אומרים בסדר העבודה, זה מופיע שם בסדר העבודה. לא, לא, זה לא הנוסח שאנחנו אומרים. זה הנוסח שמופיע בסדר העבודה ביום הכיפורים, תראי את הנוסח. עכשיו, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר ושילח ביד איש איתי המדברה, ואת השעיר הזה שולחים לעזאזל. ומה קורה? ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. ובא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבוא אל הקודש, כי הבגדים האלה, בגדי הלבן, ארבעת הבגדים, רק כשהוא נכנס פנימה, והיא ניחם שם. ורחץ את בשרו במים במקום קדוש ולבש את בגדיו ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם וכיפר בעדו ובעד העם ואת חלב החטאת יכתיר המזבחה. והמשלח את השעיר לעזאזל, שהוא חוזר, יכבס בגדיו ורחץ בשרו במים ואחר כך יבוא אל המחנה כי הוא טמא בגלל שהוא לקח את השעיר הזה עם כל חטאותיהם של בני ישראל. ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו באש את אורם, את אורותם ואת בשרם ואת פרשם. והשורף אותם יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים ואחרי כן יבוא אל המחנה. עכשיו, כאן כתוב שכל הדבר הזה קורה ביום הכיפורים, בפסוקים האלה. והייתה לכם לחוקת עולם. מתי כל זה קורה? בחודש השביעי, בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם, זה כלל ישראל, וכל מלאכה לא תעשו. האזרח והגר הגר בתוככם, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. שבת שבתון היא לכם, אבל זה שבת שמתענים בה. בשבת רגילה צריך לאכול שלוש סעודות בשבת. בשבת הזאת מענים את נפשותינו. שבת שבתון היא לכם וניתן את נפשותיכם חוקת עולם. וכיפר הכהן אשר ימשך אותו ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו ולבש את בגדי הבד בגדי הקודש וכיפר את מקדש הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח יכפר ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר. והייתה זאת לכם לחוקת עולם. לכפר על בני ישראל מכל חטאותם אחת בשנה. והיה אז כאשר ציווה השם את משה. זוהי קריאת התורה שאנחנו קוראים ביום הכיפורים וזה בעצם סדר העבודה. בפירוט רב יותר הדברים מופיעים בברייתא, בקטע שאנחנו נקרא סדר העבודה, שם יש ביאור של איך היו בדיוק הדברים לעשות. בכל מקרה,
דבר שרציתי להתמקד בו בכל הדבר הזה, זה הווידוי שמתוודא הכהן הגדול בשם כל ישראל, כשהוא סומך את ידיו על ראש השעיר שנושא את עוונותם אל ארץ גזרה. והוא מתוודא בשם כלל ישראל. וכשהדבר הזה נעשה בצורה הזאת, אז מתכפרים חטאותיהם של ישראל בכל שנה ושנה. עכשיו, יש פה דברים רבים שלא נספיק להגיע אליהם, אבל בואו נתמקד רגע בדברים שרצינו בכל זאת לבאר אותם, וזה עניין הווידוי. אבל נוסח הווידוי שהכהן הגדול היה אומר, זה כתוב עוד פעם, אני חוזר ואומר, תסתכלי בסדר העבודה, אחרי מוסף, תראי בדיוק מה הכהן הגדול היה אומר. מה הוא היה אומר? חטאו, עברו, פשעו לפניך, כלל ישראל, כל זה מופיע שם בדיוק מה. זה בדיוק העניין, שכמו שאמרתי, זה יוצא קצת, אחרי מוסף אנשים מרגישים, גמרו את תפילת מוסף, אפשר ללכת. שם בדיוק העניין, צריך לחכות עד אחרי סדר העבודה. אוקיי, נראה עכשיו רגע להלכה, כמה דברים חשובים. כל המתוודה בדברים, כל המתוודה בדברים, אדם שמתוודה, אומר את הדברים בפה, ולא גמר בליבו לעזוב, הרי זה דומה לטובל ושרץ בידו. שרץ מטמא. יש דבר שנקרא תומת שרץ. עכשיו, אדם הולך להיטהר מתומת השרץ, הוא הולך לטבול במקווה, אבל הוא מחזיק את השרץ ביד. הוא יורד איתו למקווה, ועולה איתו. אז לא עלתה לו טבילה, הוא לא ניטהר, כי השרץ בידו. אז אדם שמתוודה ומחליט רק להגיד ולהישאר עם כל המחדלים שלו, לא מתכוון לעזוב אותם, כל המתוודה בדברים ולא גמר בליבו לעזוב, הרי זה דומה לטובל ושרץ בידו, שאין הטבילה מועלת לו עד שישליך השרץ. וכן הוא אומר, הוא מודה ועוזב ירוחם. וצריך לפרוט את החטא, שנאמר, אנה חטא, העם הזה חטא הגדולה. אז זוכרים מי אמר את זה? משה רבנו על חטא העגל, כשהוא מתפלל לעם ישראל. אנא חטא, אבל זה חטאה גדולה, והוא לא עוצר כאן, חטאה גדולה והוא לא מפרש. ויעשו להם אלוהי זהב, כלומר הוא מפרט את החטא. ולכן המתוודה צריך לפרט את החטא, הוא לא צריך להגיד, חטאת, מה חטאת? אתה צריך להגיד את זה, ועוד פעם, לא כי הקדוש ברוך הוא לא יודע, אלא כי אתה צריך לדעת את זה, אתה צריך לומר את זה. צריך להגיד, אני לא הייתי בסדר, במה לא היית בסדר? עשיתי כך וכך. כי אם אתה סתם לא היית בסדר ולא פירטת, אז הדבר הזה מבחינתך אתה יכול לדלג עליו, כי הוא לא הדבר שלו התכוונת. התכוונת שבאופן כללי לא, לא צריך לפרט את החטא. עכשיו שימו לב בעניין הזה של הווידוי. הלכה היא, ושבח גדול לשווא, אדם שעושה תשובה על פעולה לא נכונה שהוא עשה, ושבח גדול לשווא שיתוודה ברבים ויודיע פשעיו להם, הוא מגלה עבירות שבין אדם לחברו לאחרים, ואומר להם, אומנם חטאתי לפלוני ועשיתי לו כך וכך, והרני היום שב ומתנחם. וכל המתגאה ואינו מודיע אלא מכסה פשעיו, מחמת אגו, כל המתגאה הכוונה אגו, לא רוצה לבוא ולהגיד שאני לא בסדר. כן? וכל המתגאה ואינו מודיע אלא מכסה פשעיו, אין תשובתו גמורה. שנאמר, מכסה פשעיו לא יצליח. במה דברים אמורים? בעבירות שבין אדם לחברו. עכשיו, זה נקודה מאוד מהותית. מה זאת אומרת שאדם צריך להתוודות ברבים ולהגיד, אני לא בסדר. הוא צריך לכנס מסיבת עיתונאים ולהודיע בכל אמצעי התקשורת, אני לא בסדר, פגעתי בפלוני. אז כל הדבר הזה, זה רק בעבירות שבין אדם לחברו. רק. למה? כי כשאדם פגע בחברו, בדרך כלל הרבה אנשים ראו את זה. כלומר, הוא פגע בו בפני רבים. ולכן צורת התיקון זה שהוא יבוא ויקח על עצמו את האחריות ויגיד, אני לא בסדר, אני פגעתי בו, אני ממש מתנצל ומצטער ואני לא אעשה את זה יותר. חוץ מזה שהוא צריך לבקש ממנו שימחה לו, הוא צריך גם לפרסם את זה ברבים, שהרי הפגיעה בחברו הייתה בפני רבים, ולכן גם התשובה צריכה להיות בפני רבים. לכן הוא צריך להתוודות בפני רבים, אם זה בין אדם לחברו. אז נראה עוד פעם ברצף. ושבח גדול לשווא שיתוודה ברבים ויודיע פשעיו להם ומגלה עבירות שבינו לבין חברו לאחרים. ואומר להם, אמנם חטאתי לפלוני, ועשיתי לו כך וכך, והרני היום שב ומתנחם. וכל המתגאה ואינו מודיע אלא מכסה פשעיו, אין תשובתו גמורה שנאמר, מכסה פשעיו לא יצליח. במה דברים אמורים? זה חשוב מאוד. במה דברים אמורים? בעבירות שבין אדם לחברו. אבל בעבירות שבין אדם למקום, אינו צריך לפרסם את עצמו, ועזות פנים היא לא עם גילם. אלא שב לפני האל ברוך הוא, הוא פורט חטאיו לפניו, הוא מתוודה עליהם לפני רבים סתם. הוא לא צריך לפרט את החטא. עבירות שבין אדם למקום, אסור לפרסם אותם. שנאמר, אשרי נשוי פשע כסוי חטאה.
כלומר, יש דברים מסוימים שצריך לחסות בפני הרבים, שזה עבירות שבין אדם למקום, עבירות שבין אדם לחברו, עוד פעם, מכיוון שמעורב בזה אדם אחר, ומכיוון שהפגיעה בו נעשתה בפני אנשים, לכן גם צורת התיקון צריכה לעשות בפני אנשים. אבל אדם שאכל במסעדה אוכל טרף, כן? ואף אחד לא ראה. זה עבירה שבין אדם למקום, הוא לא צריך להגיד להם, הוא צריך להגיד לאנשים, תראו, אל תחשבו שאני כזה צדיק. אני לא כזה צדיק, אני לא אפרט מה. עכשיו, אם אדם בא ומתפאר בזה שנכון, אני בעל תשובה, אבל עשיתי כך וכך, והייתי ככה ועשיתי ככה, זה רע מאוד. זה רע מאוד. אסור לעשות את זה, אסור לעשות את זה. כן. אומר הרעבד. הרעבד משיג על הרמב״ם. הרעבד. במה דברים אמורים בעבירות שבין אדם לחברו? אמר אברהם, אברהם זה רבנו אברהם בן דוד, הרעבד, וכן עבירות המפורסמות ומגולות, אף על פי שאינם עם חברו, שכמו שנתפרסם החטא, כך צריך לפרסם התשובה ויתבייש ברבים. כלומר, גם עבירות שבין אדם לחברו, אבל שנעשו בפני רבים. אז זה לא בן אדם שפגע באדם אחר. אבל הוא פגע, הוא כאילו התריס כלפי בורא עולם בפני רבים. אז פה הועיל והחטא היה בפני רבים, גם התשובה צריכה להיות בפני רבים. זאת אומרת, הרעבד מסיק על הרמב״ם ואומר, לא כל העבירות שבין אדם למקום הם באופן אוטומטי בכלל אלה שלא מפרסמים אותם. אם זה עבירות מפורסמות וגלויות שגרמו חילול השם, שמה צריך לתקן את זה באותה צורה ולפרסם את זה בפני רבים. עכשיו שימו לב, אנחנו מגיעים לעשרת עם התשובה על החבר. אף על פי שהתשובה והצעקה, כלומר התפילה, יפה לעולם בכל יום בשנה. בעשרת הימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת עם מיד, שנאמר, דרשו השם בהימצאו. במה דברים אמורים? ביחיד. כלומר, ביחיד ליחיד, יש הבדל בין יחיד לבין ציבור. היחיד, זה לא כל כך פשוט להיכנס למלך. אדם שפגע או התנהג לא נכון לפני המלך, אם הוא רוצה לבוא, כל יום ימות השנה, הדלת פתוחה, הוא יכול להגיע לבורא עולם ולבקש סליחה. רק יש תור, והוא צריך לחכות בתור, ולפעמים זה לוקח זמן. בעשרת הימים האלה, גם היחידים מתקבלים מיד, בלי אפוינטמנט. הציבור, בכל השנה, כציבור, אם הם באים כציבור לעשות תשובה, ציבור הכוונה לפחות 10 אנשים, כציבור, שרוצים לעשות תשובה על מחדל מסוים, אז מבחינתם אין הבדל בין עשרת ימי תשובה לכל השנה. כל השנה, הדלת פתוחה. ביחיד יש הבדל בין עשרת הימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים לכל השנה כולה. בכל השנה זה יותר מסובך, אבל ביום הכיפור זה אפשרי. כל השנה גם, אבל זה תהליך יותר מורכב. אבל בעשרת הימים האלה מתקבלת מיד, התשובה מתקבלת מיד שנאמר דרשו השם וימצאו. באמת דברים אמורים ביחיד, אבל בציבור, כל זמן שעושים תשובה וצועקים בלב שלם, הם נענים שנאמר כהשם אלוהינו בכל קוראינו אליו, וזה כתוב בלשון רבים. כלומר, כשציבור פונה. עכשיו, יום הכיפורים, אחרי עשרת ימי התשובה ביום הכיפורים. יום הכיפורים הוא זמן תשובה לכל, ליחיד ולרבים. והוא קץ מחילה וסליחה לישראל. כלומר, זה תאריך המסוגל לדבר. למה אגב? שוב, בגלל חטא העגל. מכיוון שבתאריך הזה קיבלנו את הלוחות והקדוש ברוך הוא כביכול התרצה למשה, המשמעות שלה, סלחתי כדבריך, בא לידי ביטוי ביום הזה. ולכן היום הזה זה נקבע בכל שנה ושנה. לאורך כל הדורות, כיום, זה נקרא קץ, כלומר יום המסוגל, יום שהוא היעד של מחילה סליחה לישראל. לפיכך, חייבים הכל לעשות תשובה ולהתוודות ביום הכיפורים. שימו לב, יום הכיפורים לבד לא עוזר, צריך לעשות תשובה ולהתוודות. כי אדם שבא ליום הכיפורים ואין לו שום כוונה לשנות מכל מעשיו הלא נכונים שהוא עשה. אז הוא צם ביום הכיפורים, ואפילו אם הוא התוודה אבל לא התכוון לעזוב, אז זה לא עוזר. צריך לעשות תשובה ולהתוודות. והוא קץ מחילה וסליחה לכל ישראל, לפיכך חייבים הכל לעשות תשובה ולהתוודות ביום הכיפורים. ומצוות וידוי יום הכיפורים שיתחיל מערב היום, קודם שיוחז. זוכרים, הזכרנו? יש לנו 10 וידויים. אחד מהם זה עוד לפני שהצום נכנס, עוד לפני הסעודה המפסקת. ומצוות וידוי יום הכיפורים שיתחיל מערב היום קודם שיוחז, שמה יחנק בסעודה קודם שיתוודא. כי עוד פעם, יש פה הזדמנות, נכון? רוב האנשים אוכלים ארוחות כל השנה ולא נחנקים. נכון? זה לא איזה דבר רצוי שכל מי שאוכל מתוך 3 אנשים, 2 מתים. נחנקים, נכון? למה בכל זאת פה יש את העניין לעשות את הוידוי? ולכן באמת מי שיודע, ביום שישי הקרוב, מתפללים מנחה יותר מוקדם, בערך ב-2 בצהריים ברוב בתי הכנסת. 2, 2 ורבע, 2 וחצי מתפללים מנחה, כאשר אחרי מנחה יש וידוי, ורק אחרי זה הולכים לאכול את הסעודה המפסקת, כן? עכשיו, למה? מכיוון שיש פה
יום מסוגל שאתה לא רוצה להחמיץ אותו, גם על חשש רחוק שפתאום יתקע לך משהו בגרון, חלילה, חלילה, כדי שלא תפספס את זה, אז צריך להתוודות לפני זה. כן? ומצוות וידוי יום הכיפורים שיתחיל מערב היום קודם שיוכל, שמא יחנן בסעודה קודם שיתוודה. ואף על פי שיתוודה קודם שיוכל, חוזר ומתוודה בלילי יום הכיפורים ערבית. כלומר, יש פה את הוידוי של מנחה, ואחרי זה בית תפילת ערבית, וחוזר ומתוודה בשחרית ובמוסף ובמנחה ובנעילה. עכשיו, בשחרית, מוסף ונעילה יש תפילות כפולות, יש לחש וחזרת השליח ציבור. ואחד מתוודה, היחיד מתוודה אחרי תפילתו, אחרי שים שלום, אמרת לנו ישראל בשלום, אז בא הוידוי בתפילת הלחש. ושליח ציבור, באמצע תפילתו בברכה הרביעית, יש לנו שלוש ראשונות, שלוש אחרונות, בברכה הרביעית, שהיא הברכה של יום הכיפורים, שם מתוודה שליח הציבור בשם כולם. אפשר לעשות את הוידוי גם מי שלא הולך לבית כנסת? כן, בטח. בטח, רצוי כמובן להתפלל בציבור, אבל מי שלא יכול, בוודאי, לא פתור מן העניין. טוב, מה רציתי עוד להגיד כאן? אוקיי, בסדר, נראה הלאה. הוידוי שנהגו פה כל ישראל, הוידוי שנהגו פה כל ישראל, אבל אנחנו חטאנו וכולי, והוא עיקר הוידוי. עכשיו, עבירות שהתוודה עליהם ביום הכיפורים זה, חוזר ומתוודה עליהם ביום כיפורים אחר. אף על פי שהוא עומד בתשובתו, שנאמר כי פשעי אני ידע וחטאתי נגדי תמיד. זאת אומרת, גם אם אדם תיקן משהו, עשה משהו לפני הרבה שנים, יום כיפורים אחד הוא חזר בו, ומאז הוא עומד בתשובתו. הוא עדיין תמיד צריך לזכור את הדבר הזה. זה מין קטם כזה שצריך לשבת עליו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מחל לו, רק הוא צריך לזכור כמה הוא לא מושלם. לאיזה מקום הגעתי לפני כך וכך שנים. לכן, הוידוי, כן. עכשיו, יש פה את העניין הזה של שלושת הרמות האלה של תהליכים שקורים אצל האדם. הזכרנו ששלושת השדות שבהם האדם בוחר הם תחום המחשבה, הדיבור והמעשה. המעשה, אם נתחיל ככה, מהחטא. החטא מתחיל מהמעשה. כלומר, היו דברים שנעשו. אז צריך לתקן את המעשה. דברים שנעשו או לא נעשו? דברים שנעשו, דברים לא טובים שנעשו, שעליהם אני עושה תשובה. הדברים נעשו. עכשיו, אני רוצה לתקן אותם. התיקון זה קודם כל להפסיק לעשות את המעשה הלא נכון. לקבל על עצמך לא לעשות את המעשה הלא נכון. הדבר הנוסף זה צריך לומר את זה בדיבור. צריך לומר את זה בפה. זה לא מספיק בפועל לעשות את זה. זה לא מספיק לחשוב על זה. צריך גם לומר את זה בפועל. לחלק הזה, זה החלק האחרון של הדברים שנספיק פה היום. אני רוצה להתמקד עכשיו, בדקות האלה, להבין מה החשיבות לומר את הדברים. אז בואו נסכם את זה בצורה הזאת. מה המשמעות של דיבור? דיבור, קודם כל, זה commitment. זה מחויבות. מחויבות. הדוגמה שאני תמיד נותן בעניין הזה זה רומנטיקה. בואו תראו את הקטע הזה. זוג, מכירים, יוצאים ביחד, הופכים להיות ככה בקשר מאוד חזק, עם כוונה מתישהו אולי להתחתן גם, כן? ואז יש איזה תהליך. בתהליך הזה יש גם התפתחות רגשית וקשר רגשי וכן הלאה, ואז יש ציפייה, בדרך כלל מצידה, יותר מאשר מצידו, שהוא יגיד משהו. והיא מחכה לאותם מילים שהוא יגיד אותם סוף סוף, והוא לא ממש אומר אותם. היא תגיד אותם בדרך כלל הרבה לפניו. I love you. נכון? היא תגיד את זה הרבה לפניו, והיא מחכה שהוא יגיד והוא לא אומר. ברוב המקרה. למה הוא לא אומר? למה קשה לו להגיד את זה? כי זה מחייב. באופן טבעי, תמיד בהכללה, רגע, בהכללה. זה הכללה גמורה, אבל באופן טבעי, אישה תמיד רוצה security. יש לה איזה רצון לביטחון. ולכן, היא רוצה שהוא יגיד, היא רוצה שיהיה לו מחויבות. הוא בדרך כלל, כאמור, בהכללה, לא רוצה מחויבות. הוא רוצה לשמור את כל הקלפים פתוחים ואת כל האופציות. הוא מפחד, כי ברגע שהוא יתחייב אליה, הוא חסם את עצמו מכל האופציות שהוא חושב שיש לו. ולכן הוא ממש לא רוצה. אז קשה לו, קשה לו. גם אם הוא מרגיש, קשה לו. הגברים מסכימים לזה? חלק מהגברים מסכימים לזה. האחרים יודעים שזה נכון ויגידו לך שהם לא מסכימים. הוא לייט. בכל מקרה, זה יכול, כמו שאמרתי, זה הכללה,
זה הכללה, זה יכול להיות גם בכיוון השני, זה יכול להיות גם מצידה. צריך להבין, עוד פעם, למה קשה? אני רוצה רק לנתח את זה, למה קשה? למה קשה להגיד? כי ברגע שאתה אומר, אתה מתחייב, ואתה לא רוצה להתחייב. קשה לך להתחייב, לכן אתה לא אומר. בדיוק לזה מתכוון העניין הפסיכולוגי בעניין הווידוי. אם אני יודע שאני לא בסדר, אבל אני יודע את זה כאן, כל עוד לא אמרתי את זה, אז כל האופציות פתוחות. מבחינתי, ברגע שעודדתי בדבר הזה, אז כבר אני כלפי עצמי יודע שאני לא יכול יותר לשחק. אמרתי שאני אשם, אמרתי שאני לא בסדר. לכן צריך לומר. בואו תראו רגע, ויש פה דבר מאוד עמוק גם כן. נראה אותו עוד מעט. בואו ננתח רגע את הקטע הזה, כמה מילים ככה ששמתי כדי לסכם את זה. הווידוי הוא נטילת אחריות על המחדלים. אחריות, אני עשיתי, אני אשם. ומחויבות לתקנם. כשאני אומר אני עשיתי מעשה לא נכון. אז אם אני באמת מתכוון לזה שזה לא נכון, אז יותר אני לא הולך לעשות דברים לא נכונים. נכון? אז קודם כל אני מודה שזה לא נכון, זה נטילת אחריות. דבר שני, מכיוון שזה לא נכון, אני לא הולך לעשות את זה יותר. לכן יש פה את שני הדברים. גם נטילת אחריות על המחדרים וגם מחויבות לתקנם. הדיבור מבהיר ומברר את רצונו האמיתי של האדם. לפחות בזמן שהוא אומר את זה, הוא שם. בזה שהוא מבין שזה לא נכון ואני לא רוצה את זה. הדיבור זה ברור של הדבר. זה גילוי, נתינת גושפנקה, ביטוי של הדבר. הוא כבר לא דבר אבסטרקטי ארטילאי, אלא דבר שקיבל חותמת. הדיבור מבהיר ומברר את רצונו האמיתי של האדם. המשמעות הבסיסית של הווידוי הוא לקיחת האחריות. ללא לקיחת אחריות אין אדם יכול לתקן. כי אם אתה בסדר, אתה לא צריך לתקן כלום, אתה לא צריך לשנות שום דבר. כבר בשלב זה נקרא ערכו של הדיבור כמברר, כקובע, כמגדיר את תודעתו של האדם. כלומר, הדברים יכולים להיות במחשבה, אבל כל עוד הם לא באו לידי ביטוי, הם מעורפלים. הם יכולים להגיד, לא התכוונתי. אבל ברגע שאמרתי, אמרת. אמרת, למילה יש ערך. המילה מחייבת. כמגדיר את תודעתו של האדם. אדם המתוודה באמת, הנותן ערך אמיתי לדיבורו, מבין שווידוי מבטא בהירות שלמה בתוך נפשו על אחריותו, על חרטתו ועל החלטותיו העתידיות. הדיבור מקבע ומברר את הרצון המופשט. הוא מגלה את הרצון האמיתי שבליבו. חושף הוא את עומק הרצון הגנוז בתוכו פנימה. וכאן שהוא כדאי לדעת את הדבר הבא. אין לי פה את זה במקור, אבל אני אומר לכם את זה בעל פה. דיברנו על זה, הזכרתי את זה בשיעורים קודמים לפני הרבה זמן. אתם יודעים שבסוף תפילת 18 אנחנו רואים אלוהי נצור לשנים מרע, נכון? הקטע הזה הוא לא חלק מתפילת 18, זו תפילה אקסטרה, שהיא בעצם אחת מתוך כמה וכמה תפילות שהגמרא במסכת ברכות מביאה, על אמוראים שונים, שמה הם היו אומרים בסיום תפילתם? הם היו מוסיפים עוד. אז בחרו את האלוקי נצור כסיומת בתפילה לכולם. אבל הגמרא מביאה שמה, נכון, הגמרא מביאה, לא, זה לא ה-19, זה אקסטרה, מעבר ל-19. הגמרא מביאה שמה תפילתם של אמוראים שונים. אחת מהם היא תפילה קצרה מאוד של אמורא בשם רבי אלכסנדראי. והוא אומר ככה, שרבי אלכסנדראי אומר בסוף תפילתו, במקום אלוקי נצור, מה שהוא היה אומר ככה, זה גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. ומי מעכב? שעבוד מלכויות ושאור שבעיסה. זהו, נסביר את זה רגע. מה זה אומר? גלוי וידוע לפניך, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שרצוננו לעשות רצונך. זאת אומרת, אתה יודע את זה, שאנחנו בתוך עצמנו רוצים לעשות בדיוק את האמת, את מה שאמרת לנו. אז אנחנו לא עושים. אם אנחנו רוצים, למה אנחנו לא עושים? אז התשובה, יש שתי סיבות שבגללם אנחנו לא עושים את מה שאנחנו באמת רוצים לעשות. באמת אנחנו רוצים לעשות רצונך. למה אנחנו לא עושים את זה? שני דברים. שעיבוד מלכויות ושאור שבעיסה. רש"י מסביר, שאור שבעיסה, יצר הרע שבקרבנו, המחמיצנו. כמו ששאור מחמיץ את העיסה, אז יש באדם יצר הרע שמחמיץ אותו. מחמיץ אותו זה גם בסלנג.
גורם לנו להחמיץ את האמת, להחמיץ מה שאנחנו צריכים לעשות, לפספס את זה, לעשות לא נכון. כלומר, יש איזה גורמים זרים לנו שהם לא אנחנו, זה חשוב להבין את זה. הרצון האמיתי שלנו זה לעשות את רצונך. רצוננו, הרצון האמיתי שלנו זה לעשות מה שאתה רוצה, את רצונך, את האמת. למה אנחנו לא עושים את זה? לא בגלל שאנחנו רוצים לא לעשות את זה. יש שני גורמים שמשפיעים עלינו. יצר הרע, שהוא לא אני, ופה אני עושה הבחנה ביני לבין יצר הרע שלי. זה עניינה של התשובה. שאני עושה הבחנה ביני לבין יצר הרע. יצר הרע השתלט עליי. כלומר, אני, אם היה לי כוח, הייתי מעיף אותו. אבל הוא חזק, הוא משפיע עליי. לכן אני אומר ככה לאלוקים, תשמע, אני ממש רוצה לעשות מה שנכון, רק כוח זר לא מכריח אותי, אבל משפיע עליי לעשות לא. אבל זה לא הרצון האמיתי שלי. אותו דבר שאיבוד מלכויות, אנחנו בגלות. בגלות אנחנו לא רק בגלות פיזית, לא בארצנו, בין הגויים, אלא אנחנו בגלות תרבותית, בגלות רעיונית. אנשים חושבים מה שחושבים מסביבה, הגויים ואנחנו נמצאים אצל הגויים, הגויים והלך החשיבה שלהם משפיע עלינו. והלך החשיבה הזה מנוגד לתורה ולמה שהאלוקים רוצה. אז אלה גורמים זרים. זה לא אנחנו. זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו עושים תשובה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה האני האמיתי שלי? האני האמיתי שלי זה שאני רוצה לעשות את האמת. למה אני לא עושה את זה כשאני לא עושה את זה? אני משתדל לעשות, אבל כשאני לא עושה, כשאני נופל, למה? לא בגללי. בגלל כוח שאני לא מזדהה איתו, ופה ברגע שאני מתנער מהכוח הזה, ואני אומר זה כוח זר, זה לא אני, אני לא מזדהה איתו, זאת התשובה. אבל זה לא דבר שחוסר אחריות? מה זאת אומרת, אני לא מזדהה? לא, זה לא אקסקיוז. זה לא אקסקיוז, זה לא מצב שאני בא ואומר, תשמע, אין לי ברירה. אני אומר, לא, אני פה לא בא להצטדק. הפוך, אני בא לגלות את האני האמיתי שלי. אני בא לומר, בתוך עצמי, זה מה שאני באמת רוצה. אם אני לא עושה את זה, זה לא בגלל שאני לא רוצה, אלא בגלל שאני לא יכולתי להתמודד עם הכוח הזה שהשפיע עליי, ועם הכוח הזה שהשפיע עליי, עם שיבות מלכויות, עם השיעור שבעיסה. אבל אני עושה הפרדה ביני לבינו. אני אומר, אני זה לא הוא. ברגע שאדם אוהב את הרע, הוא אומר, אני רוצה לעשות את זה. בדיוק, זה הנקודה, וזה עניינו של הווידוי. העניין של הווידוי, ולכן כשאדם נמצא במצב שהוא עושה תשובה, כשאדם נמצא במצב שהוא עושה תשובה על דבר מסוים, נגיד דבר ספציפי, מסוים, שהוא התנהג בו לא נכון, והוא עכשיו מכיר בזה, והוא יודע שזה לא נכון, אז הוא אומר, אני לא אעשה את זה יותר לעולם, וגם כשעשיתי את זה, האני האמיתי שלי לא רוצה לעשות את זה, לא רצה לעשות את זה. אני עכשיו אשתדל להתגבר עליו יותר, לא לעשות את זה. בסדר? וכשאתה אומר את זה במילים, זה עניינו של הווידוי. הדיבור מגלה את הפנימיות הצפונה. זה החלק האחרון פה. שהדיבור מגלה את הרצון האמיתי שבליבו. חושף את עומק הרצון הגנוז בליבו פנימה, שזה לעשות את רצון השם. הדיבור בעצם, הווידוי הוא, אני מקבל על עצמי את האחריות למעשיי. לא אסתיר עוד את מעשיינו ולא את ככה שלהם יותר, כי הרי זה הבעיה הגדולה. הדינייל, ההתכחשות. קודם כל, לא עשית שום דבר לא נכון. זו התגובה הספונטנית. כשאדם נמצא במצב הזה, הוא לא מתקדם, הוא לא רוצה לתקן והוא לא יתקן. הוא מתכחש. אז זה הדבר הראשון שאנחנו אומרים בווידוי. כמו שראינו, אין לנו הזה פנים, וקשה עורף לומר לפניך לא חטאנו. לא. אנחנו אמיתיים, כנים, כן חטאנו. ואנחנו לא אוהבים את מה שעשינו. ואני האמיתי שלי לא רוצה את זה. זה הווידוי. ומכאן ואילך הם אדם מלחזור אל מעשים אלה. נראה עוד שלושה מקורות, ובזה פחות או יותר נסיים את החלק הזה של המשמעות הפסיכולוגית של הדבר. אי אפשר עכשיו להאריך מעבר לזה, ובואו נראה את שלושת הדברים האלה. ספר החינוך. ספר החינוך כבר, הזכרתי אותו בעבר כמה פעמים, ספר אגב מאוד מומלץ. ספר החינוך הוא ספר שכמו שהרמב״ם כתב את ספר המצוות לרמב״ם, שבו הוא מקטלג את המצוות, כמו שאמרנו, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה. ספר החינוך זה גם כאן ספר קדמון, שנכתב לפני כמה מאות שנים. הוא עובר על כל מצוות התורה לפי סדר הפרשיות, והוא לא רק כותב את המצווה, הוא גם מסביר את שורש המצווה, הוא מסביר את הרעיון מאחורי המצווה. עבודה נהדרת. בואו תראו רגע מה שהוא אומר פה על עניין מצוות הווידוי. זה מצווה שנסמך דלת בספר החינוך. שנצטווינו להתוודות לפני השם על כל החטאים שחטאנו בעת שנתנחם עליהם. וזהו עניין הווידוי, שיאמר האדם בעת התשובה, אנא השם, חטאתי, עוויתי ופשעתי ועשיתי כך וכך. כלומר, שיזכיר החטא שעשה בפירוש בפיו,
ויבקש כפרה עליו ויעריך בדבר כפי מה שיהיה צחות לשונו, מאוד קרוב ללשונו של הרמב״ם. עכשיו הוא מסביר פה כמה דברים רעיונים. משורשי המצווה, לפי שבהודעת העוון בפה תתגלה מחשבת החוטא ודעתו. כלומר, המחשבה היא נסתרת. הדיבור הוא הגילוי של המחשבה הנסתרת. לפי שבהודעת העוון בפה תתגלה מחשבת החוטא ודעתו, שהוא מאמין באמת כי גלוי וידוע לפני האל ברוך הוא כל מעשהו. ולא יעשה עין רואה כעינה רואה. כי ברגע שאני עושה דינייל, הכחשה, אני יכול להכחיש את זה בפני אנשים אחרים. כי הם אנשים כמוני, יכול להסתיר מהם את האמת. אבל אם אני מתכחש כלפי בורא עולם, אני כופר ביכולת האלוקית, בזה שהאלוקים הוא כל יכול והוא רואה כל דבר. לכן, עצם האמירה הזאת היא הודעה בכך שהוא מאמין באמת כי גלוי וידוע לפני האל ברוך הוא כל מעשהו. ולא יעשה עין רואה כעינה רואה. אפשר לדעת שהוא רואה הכל, וכשהוא עושה, כשהוא מתכחש, אז הוא עושה אותו כאילו שהוא אינו רואה. גם מתוך הזכרת החטא, בפרט, שהוא מפרט אותו, בפרטים, ובהתנחמו עליו, ייזהר ממנו יותר פעם אחרת לבל יהיה מכשול שנכשל בו. בשבילו. אחר שיאמר בפיו, כזו וכזו עשיתי ונשכלתי במעשיי, כלומר עשיתי מעשה שכלות, יהיה מגדר שלא ישוב לעשות כן. ומתוך כך ירצה לפני בוראו. והאל הטוב החפץ בטובת בריאותיו, ידריכם בדרך זו, יזכו בה, לכן הוא חייב אותנו להתוודות לטובתנו. כי כשאנחנו מתוודים, אז אנחנו עושים לעצמנו הכרה בדבר. נראה עוד מעט את דבריו של רבי שמעון רפאל הירש, שאומר פה, דבר דומה, אבל מאוד עמוק, וזה, הוא מראה את זה בתוך המילים, כמו כדרכו. אבל עוד לפני זה, בואו נראה את המלבים. על הפסוק שמה, והיה כי ישם לאחת מאלה והתוודה אשר חטא עליה. אומר המלבי, והתוודה, גדר הוידוי הוא הפך הכפירה וההכחשה. זה בדיוק האנטיתזה של הדינייל, של הכפירה, של ההכחשה. והוא, שמפרסם בפיו דבר שטבע בני האדם להעלימהו. כלומר, טבע בני האדם זה שהם אף פעם לא אשמים. ברגע שבא באדם ואומר, אני אשם, הוא עושה פה פעולה הפוכה לגמרי ממה שרוב האנשים בעולם עושים. כן, טבע בני האדם זה להעלים את חסרונותיהם. להעלים את מחדליהם, והוא שמודה שבח חברו ושמודה גנות עצמו. כי דרך בני האדם להעלים מעלת אחרים, וכן, קודם כל, אנשים לא מפרגנים, מה שהוא אומר פה בעצם במילים שלנו, אנשים לא מפרגנים, לא מפרגנים. למה הם לא מפרגנים? למה קשה לאנשים לפרגן? כי אם אתה מפרגן ואתה אומר למישהו, וואלה, תשמע, זה משהו, אתה מדהים. אז אם אתה מדהים, אז אני לא מדהים. אז אם אתה כזה טוב, אז אני לא בסדר. אז כאילו, במה שאני משבח אותך, אני אוטומטית מבקר את עצמי. ואני לא רוצה להרגיש פחות ממך, לכן לא מפרגן לך. גם אני יודע שאתה בסדר. ואם מישהו כבר כן יפרגן, אז הוא יגיד, שמעו, בעניין הזה הוא מדהים, אבל אתם יודעים כמה חסרונות יש לו? למה אני מוסיף את זה? למה מוסיפים את זה? כי אני לא רוצה, ברגע שאני מרים אותו, אז תבינו, הרמתי אותו, אז אני למטה, נכון? עכשיו, אני לא רוצה להרגיש למטה, אז אני אומר, נכון שבעניין הזה הוא כזה, אבל אתם יודעים, יש לו המון חסרונות אחרות, ואז הורדתי אותו בחזרה, ונהייתי לפחות באותו גובה איתו, אם לא, ששמתי אותו עוד יותר נמוך. אמרתי, אז מה אם יש לו את המעלה הזאת? יש לו המון חסרונות. כל הקטע הזה, זה פשוט עניין של מנגנון אישי, שעניינו לא להרגיש פחות, אבל מה לא בסדר בזה? מה שלא בסדר בזה, זה שאתה לא... למה אתה לא רוצה להרגיש פחות? כי אם אתה מרגיש פחות, אתה לא רוצה להרגיש פחות. זה שני דרכים. או אתה פה ואתה כאן, אז יש דרך אחת שאני לא רוצה להיות פחות ממנו, אז בוא שאני אתאפס ואני אגיע לגובה שלו. זה האפשרות הנכונה, אבל היא קשה יותר. יש דרך יותר קלה. לא רוצה להתאמץ, לא רוצה להשתנות, כן? אני, זה שיש לו מעלה ואני נמצא למטה, אז בוא אני אעשה ככה, במקום שאני אתאפס אליו, שזה דורש ממני מאמץ, אני אשאר באותו מקום ואני אוריד אותו. כלומר, אני אספר כמה חסרונות יש לו, ואז ממילא אני לא צריך להתאמץ. במילים אחרות, פה העניין של חוסר הפרגון זה חוסר הרצון שלי, אני רוצה כבטלן להישאר איפה שאני, לא רוצה להתפתח. ולכן אני בא ואומר, נכון שיש לו מעלה, אבל יש לו המון חסרונות שאין לי. לי אין את המעלה הזאת שלו, אבל יש לי הרבה מאוד מעלות שאין לו, ולכן אני כאילו equal איתו, אני שווה איתו. חוץ מזה שזה לשון הרע. חוץ מכל זה שזה לשון הרע. אבל העניין הוא שבטבע האדם, האדם לא מוכן לדבר על מעלות, הוא מסתיר את מעלות זולתו, והוא מעלים את חסרונות עצמו. זה שני דברים.
הוא מתעלם או לא מדגיש את מעלות זולתו, והוא מסתיר ומתעלם מחסרונות עצמו. זה טבע האדם. הווידוי עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. זה מה שאומר כאן, והתוודה. גדר הווידוי הוא ההפך הכפירה והכחשה. והוא שמפרסם בפיו דבר שטבע בני האדם להעלימהו. והוא שמודה שבע חברו ושמודה גנות עצמו. כי דרך בני האדם להעלים מעלת האחרים. עוד דבר, וכן דרכם לתלות הכל בטבע. כלומר, מה אתם רוצים כזה? אני, זה הטבע, מה אני יכול לעשות? בקיצור, אני לא אשם. בשורה התחתונה אני לא אשם. הנסיבות יצרו אותי ככה. ואז מה קורה? ברגע שאתה לא אשם, אתה לא תשתנה. אתה לא תתקדם, אתה לא תתפתח, אתה תשאר באותו מקום. הווידוי בא ואומר, אני לוקח על עצמי את האחריות. אני לא רוצה להשתמש בכל האקסקיוז הזה האלה, בכל התירוצים האלה, בכל ההצטדקויות האלה, שבשורה התחתונה יגרמו לי לא להתקדם ולא לרצות להתקדם. כן? וכן דרכם לתלות הכל בטבע, כי מטבע האדם להעלים את חטאיו. ותנאי הכפרה בקורבן שיקיר ויודח את אוב יתוודה וידוי דברים. זאת אומרת, הקורבן לבד לא מדובר פה על הפסוק שהוא מביא קורבן. אז הוא לא רק מביא קורבן, אלא גם יתוודה, כי הוידוי הוא ההתחלה של השינוי. בלי הוידוי ובלי לקיחת האחריות, אין שינוי, לא יהיה שינוי. אחרון חביב זה דבריו של רב שמשון רפאל הירש שאמרתי קודם לכם, בואו תראו את הדברים שהוא כותב כאן, ויתוודה. מצוות וידוי נזכרת כמעט תמיד רק בלשון התפעל, התוודה. הרב שמשון רפאל הירש היה מאוד מדויק, כמו המלבים, אבל בסגנון שלו, בשפה, בלשון. המילה להתוודות היא לשון התפעל, התוודה, נכון? והתפעל פירושו של דבר שזה האדם התפעל. שימו לב מה הוא אומר כאן. מצוות וידוי נזכרת כמעט תמיד רק בלשון התפעל, התוודה. לא לפני אדם אחר ואף לא להשם. שהוא מכיר את האדם וחטא ואינו זקוק לוידוי, אלא בשביל מי הוידוי? אלא לעצמו. יודע חוטא על חטאו. הודעת החוטא בפני עצמו על חטאו היא הצעד הראשון לשיפור מעשיו. כל עוד הוא משלה את עצמו ומכסה על חטאו, לא יזכה לישר את לבבו, הוא לא ישתנה. כי אם הוא בסדר, אין לו סיבה להשתנות. לכן, ההתוודה זה שהוא מתוודה בפני עצמו. שהוא גורם לעצמו להכיר באחריות שלו על הדבר, ואז יש את האפשרות לשינוי. וכן עליו מפרט את העניין שאליו מתייחס אחרת. אלה הדברים, זה המשמעות של הדברים, עד כמה שהספקנו לחסות אותם היום, ואני מקווה שוב שיום הכיפורים השנה, הווידוי ביום הכיפורים, יש לנו 10 כאלה, יקבלו משמעות קצת יותר פנימית ויצליחו לעורר אותנו ולהזיז אותנו, כי כמו שאמרנו, אנחנו מאחלים, ואולי זה הזמן לאחל לכולם, שנה טובה וגמר חתימה טובה, אבל, זה לא מספיק לאחל, לא מספיק לאחל שנה טובה, כולנו רוצים שתהיה שנה טובה. אנחנו צריכים רק לדעת דבר אחד, כדי שיהיה טוב, צריך לעשות טוב. אם רק אומרים ולא עושים, שום דבר לא ישתנה. אם אנחנו רוצים שדברים ישתנו באמת, והשנה תהיה טובה, זה לא נגמר במילים שתהיה שנה טובה. אם נעשה טוב, יהיה טוב, אם לא נעשה טוב, לא יהיה שינוי. אז כדי שיהיה שינוי, שנזכה בעזרת השם לעשות טוב, אז היה לנו את ראש השנה, יש לנו את הסרט עם התשובה, יבוא יום הכיפורים ויכפר על כל עוונותינו עם תשובה ווידוי כמו שלמדנו אותו. תודה לכם על ההקשבה ושוב שנה טובה.